הבנתי מה אני רוצה ללמוד, אני לא יודע איפה. יש כמה שיקולים שאתה צריך לקחת בחשבון כשאתה מחליט לגבי מוסד לימודים. קודם כל, בראש ובראשונה, אם הוא מלמד את הנושא שאתה רוצה ללמוד. כמובן, אם זה מכללה או אוניברסיטה, מכללה יותר פרקטית, אוניברסיטה יותר תיאורטית. דבר בא אחריו זה התרבות של המוסד. האם התרבות של המוסד יותר חברתית או יותר מדעית? מה מתאים לך? המרחק של המוסד מהבית. אם אתה גר בתל אביב, אז השאלה אם אתה רוצה להיות רחוק מהבית, אז אולי תל חי זה המקום מתאים לך, פרטי או ציבורי, כי פרטי עולה לך מעל 30,000 שקלים בחודש, וציבורי עולה לך בערך 11,000. זה חלק מהשיקולים שאתה צריך לשקול כשאתה הולך לבחור מוסד. הבנתי מה אני רוצה ללמוד, אני לא יודע איפה. יש כמה שיקולים שאתה צריך לקחת בחשבון כשאתה מחליט לגבי מוסד לימודים. קודם כל, בראש ובראשונה, אם הוא מלמד את הנושא שאתה רוצה ללמוד. כמובן, אם זה מכללה או אוניברסיטה, מכללה יותר פרקטית, אוניברסיטה יותר תיאורטית. דבר בא אחריו זה התרבות של המוסד. האם התרבות של המוסד יותר חברתית או יותר מדעית? מה מתאים לך? המרחק של המוסד